שלום, ברוכים הבאים להסכת על אמנות החיים, הפודקאסט על הפילוסופיה הסטואית. שמי ברק קידר, אני יועץ פילוסופי, מלמד פילוסופיה סטואית. אתם מוזמנים לאתר שלי, stoaisrael.com. דרך האתר אתם יכולים לפנות אליי לשיחות ייעוץ אישיות או להירשם לקורס הבא. היום אני אלווה אתכם לתוך ציטוט שאולי יסייע לכם ולו במעט בנבחי החיים. אז את הפתיח שסתי עכשיו יצא לי מושלם, לא? לא. אז מכירים את זה שלאחרונה, לא יודע אם זה לאחרונה כל כך, אבל המונח מושלם, שאומרים על משהו שהוא מושלם, הפך להיות מאוד נפוץ, זה הרבה. אז היום אנחנו נדבר קצת על המושלם באמת. נדבר על מה זה אומר לפי הכותרת של הפרק, אתם מודעים לזה שאני אדבר גם מה זה אומר להיות חיים ללא דופי, וקצת מזל גם. ואנחנו נתחיל דווקא בנושא שלכאורה אחר, ואני אספר לכם על בעיקר על אחד משבעת פילי תבל של העולם העתיק, שסיפר עליהם הרודוטוס, ההיסטוריון הראשון. הוא מתאר שבעה פלאי תבל בעולם העתיק, מתוכם רק אחד שרד, זה הפירמידה בגיזה. היו גם לא עבור על כולם, היו גם את הגנים התלויים מבבל, היה את המגדלור באלכסנדריה, היה את הקולוסוס מרודוס, פסל ענק שעמד בסך הכל 66 שנה עד שהוא קרס ברעידת אדמה, אבל הוא המשיך להרהיב גם כשהוא שכב. השלישי היה מוזולאום שלישי, פספסתי פה כמה. היה גם את המוזולאום בהליקרנסוס, ארתמיסיה שהתאבלה על מות בעלה מוזולוס, ב-350 שעות לפני הספירה, השקיע הון לבנות לזכרו איזשהו קבר מהולל, ואף יסדה איזשהו פסטיבל עם תחרויות לזכרו. היה את המקדש של האלה ארתמיס, שנחשב או האלה הציד דיאנה, זאת האלה, שנחשב לאחד מהיצירות שהכי התפעלו מהם. פליניוס הזקן כותב על המקדש הזה שלקח 120 שנה לבנות אותו, את המקדש המפואר הזה. כל אסיה הקטנה, דהיינו, טורקיה של ימינו, עבדו ועמלו כדי לבנות את המקדש הזה, בנו את המקדש על קרקע ביצתית, כדי שלא יושפע מרעידות אדמה, ולא יהיו לו סדקים, והיסודות שלו בנו אותם משהו מיוחד. המבנה בעל מימדים גדולים, והיו לו 127 עמודים שכל אחד מהם הוקם על ידי מלך אחר. כל עמוד התנסה כנראה לגובה של קרוב ל-20 מטר, והקושי הגדול ביותר בבניית המקדש היה דווקא בניית המשקוף שלו, וכשהניחו את המשקוף מעל הדלת, זה היה גוש עצום כזה, אז הוא לא התיישב, המשקוף הזה מעל הדלת לא התיישב טוב. ופליניוס הזקן מספר שהאומן נתקף חרדה בגלל הדבר הזה, והוא אפילו חשב לסיים את חייו, אבל הוא נרדם מרוב עייפות. בשנתו הופיע בפניו האלה ארתמיס שלכבודה המקדש, והפצירה בו להישאר בחיים, שבגלל שהיא כבר הזיזה את האבן למקום שלה. למחרת, אכן נראה שזה באמת מה שקרה. כנראה בגלל המשקל של האבן, היא פשוט התיישבה במקום. אבל תהילה יכולה להיות גם לא חיובית, כי במקדש הזה והתאווה לתהילה היא בהכרח לא חיובית, והמקדש הזה היה פאר, והאיש אחד שרצה להנציח את שמו בזכות הדבר הזה, הוא בחר להצית את המקדש הזה, את מקדש ארתמיס באפסוס, והוא חשב שההצתה של יצירת המופת הנערצת הזאת תפיץ את תהילתו ברחבי העולם ויזכרו את השם שלו. והוא נע והודה במעשיו, אנשי אפסוס החליטו לעשות חוק ממש, צו שלא להזכיר את שמו, למחוק את שמו ולא להזכיר אותו אף פעם. היו כאלה שבכל זאת הזכירו את שמו, השם שלו ידוע היום, אני לא אזכיר את שמו, כי אני גם לא אזכור את השם הזה, אני מניח שגם אתם לא, וגם לא מגיע לו שנזכיר את שמו. אבל הפלא המפואר באמת שאני רוצה לספר עליו, הוא נבנה בשנת 435 לפני הספירה, והוא עמד המון שנים, עד שנת 394 לספירה, זה הפסל של האל זאוס, הוא עבר ב-394 לספירה לקונסטנטינופול, והוא הושמד כתוצאה מדלקה, פסל זאוס באולימפיה, זה פסל של זאוס יושב על כס, פסל עשוי זהב ושנהב, ויצר אותו פידיאס, שהוא נחשב לגדול פסלי יוון במאה ה-5 לפני הספירה, והפסל הוא עבר לקונסטנטינופול, כי חלק מהטקסים היו בעת המשחקים האולימפיים, אז היו מגיעים, המנצחים היו מגיעים לטקס ליד הפסל, והפסיקו, אחד המלכים הפסיק את המשחקים האולימפיים, ואז הפסל הוא עבר לקונסטנטינופול, אבל לא החזיק הרבה זמן. בשנת 475 לספירה כאמור נשרף. במאה השנייה לספירה, פאוסניאס, שהיה סוג של גיאוגרף ונושא היווני, הוא תיאר, כתב חיבור מאוד ארוך של נקרא תיאור יוון,
הוא מתאר את יוון העתיקה על פי מה שהוא ראה בנסיעות שלו, והוא מתאר את הפסל הזה ככה. האל עשוי זהב ושנהב יושב על כס, על ראשו זר של ענפי זית, ביד ימינו נייקי, אלת הניצחון, אשר כמו הפסל גם היא עשויה שנהב וזהב, בידו השמאלית מחזיק פסל האל שרביט, עטור סוגי מתכות מכל מין, והציפור שיושבת על השרביט היא נשר, וגם סנדלי האל וגם לבושו עשויים זהב, על סמלתו רקומים דמויות בעלי חיים ופרחי עליליות, הכס כולו עטור זהב ויהלומים, שלא להזכיר את עץ ההובנה, שזה עץ שחור כזה, ושנהב, מצוירים וחרוטים על גביו דמויות ודימויים שונים. אני מקצר את התיאורים כי יש עוד הרבה, יש תיאור של דמויות, של אירועים מיתולוגיים ועוד. מי שרוצה להיכנס לזה, הפסל הזה נחשב באמת ליצירת מופת. פרזניאס כותב שהוא יודע הוא יודע את הגובה והרוחב של זהוס האולימפי, שהם נמדדו ונרשמו, והוא לא מתכוון להלל את המודדים, כי כל הרישומים נופלים בהרבה מן הרושם שמתקבל ממראה הפסל. הוא מוסיף שהאגדה מספרת שכשהאל עצמו העיד על כישרונו האומנותי של פידיאס, כשפידיאס כמעט סיים את עבודת הפיסול, הוא ביקש מהאל שיראה סימן אם הוא אוהב את היצירה. מיד, כך מספרת האגדה, פגע ברק ברצפה במקום שעומד כיום, כלומר בימיו של פאוסניאס כשהוא מתאר את הפסל, אז פגע ברק ברצפה במקום שבו יש כד ברונזה שמסתיר את מקום הפגיעה. דהיינו אפילו זהוס אהב את היצירה. פידיאס בשל ידידותו עם פריקלס, באתונה מייסד הדמוקרטיה באתונה, הוא היה אחראי על הפסלים בפרטנון שבאקרופוליס, אם מישהו ביקר באקרופוליס, בעיקר פסל האלה אתנה, שהוא גם נחשב ליצירת מופת של פידיאס. הפסל הזה מילא את החלל של המקדש של האלה אתנה, הוא היה ממש 0.5 מטר פחות מהגובה של המקדש כולו. אנחנו נחזור לפידיאס אחר כך בקצרה, אני אזכיר אותו אחר כך שוב, אבל לפני כן אני אסביר לכם למה אני מספר לכם על פידיאס ופסליו ועל האומנות בעת העתיקה, של הפיסול בעיקר, שזו אומנות שמבוססת על איזשהו דימוי אידיאלי, היופי האלוהי. עכשיו תחשבו רגע מה זה אידיאלי, מהו המושלם. אידיאלי מגיע מהמילה רעיון, האידאה, נכון? אנחנו אומרים האידאה באנגלית. רעיון הוא בהגדרתו לא ממומש. ברגע שאנחנו נממש רעיון מסוים, הוא כבר מציאות והוא כבר לא רעיון. זאת אומרת שרעיון חייב להיות, אידאל חייב להיות ברמה רוחנית. הוא לא יכול להיות ברמה מעשית. כשהוא הופך להיות מעשי, הוא כבר משהו אחר. אז כאשר אנחנו רוצים לממש רעיון מסוים, המשתנים שכרוכים במימוש הרעיון, כל מה שצריך בשביל לעשות את הרעיון הזה מציאותי, והביצוע לעולם לא יהיו בדיוק כמו הרעיון שהיה לנו בראש. אז אם נדמה לנו שהצלחנו ב100% במימוש וביצוע בדיוק כמו ברעיון, אז פספסנו משהו. כי המציאות היא לעולם לא יכולה להיות כמו האידאה, כמו הרעיון, כמו המושג המושלם שיש בראש שרצינו לייצר. האידיאל הוא מושלם רק כאשר הוא בעולם של האידאות. מי שקצת בקיא בפילוסופיה מבין שאני משתמש במונח של אפלטון, רעיון של אפלטון, שאנחנו לא ניכנס אליו יותר מדי, זה רק להבנת העקרונית של העניין של משהו שהוא רוחני, הוא בכלל לא, הוא רעיוני, הוא לא ממומש. ואפלטון למשל, אני חושב שגם מי שלא בקיא ממש בפילוסופיה מכיר את הרעיון של המשל שלו, משל המערה. זה רעיון שהגיע לאפלטון כנראה אחרי שהמורה שלו, סוקרטס, הוצא להורג. הוא בא להסביר לנו הרעיון הזה שכולנו חיים באיזושהי בורות מסוימת. ובמשל המערה הזה, הוא בא להראות לנו שמה שאנחנו רואים וקולטים על ידי החושים שלנו, הוא רק העתק של הדברים האמיתיים, האידאות, הרעיונות, זה הדבר האמיתי. המשל המערה, נעשה את זה בקצרה, רק למי שלא מכיר, כי זה לא יפה להגיד משהו בלי, אם יש מישהו שלא מכיר, אז זה לא יפה לעשות לו את זה. אז המשל המערה מספר על קבוצה של אסירים שכלואה מגיל קטן מאוד במערה חשוכה, כשהם קשורים בשלשלאות בצורה כזאת שהראש שלהם מופנה תמיד לצד אחד, כלומר לתוך קיר. הם לא יכולים לזוז, הם רואים רק את הקיר. מאחורי האסירים יש איזושהי חומה, ומאחוריה בוערת מדורה שלא נכבדת אף פעם. המדורה הזאת מהירה על הקיר שעליו צופים האסירים, ובין האש לבין החומה חולפות תמיד דמויות, כל מיני אנשים חולפים עם פסלים למיניהם. והפסלים הם נישאים מעל גובה החומה, והם מוארים מהצד אחד על ידי המדורה. ואז הם מטילים את הצל, בגלל המדורה יש צל של הפסלים ואנשים שחולפים על הקיר שעליו צופים האסירים. וכאשר מישהו מאחוריהם משמיע איזשהו קול, אז האסירים חווים הד כי הוא מוחזר מן הקיר.
שאליו הם פונים. אז הם חושבים שכל מה שהם רואים בקיר הוא בעצם זה החיים המציאותיים. וחייהם סובבים סביב הצללים וקולותיהם של מה שמאחוריהם למעשה, ומפתחים תרבות ושלל תיאוריות לגבי החיים שהם חווים אותם, אבל רק מהסתכלות על קיר, וכל העולם הרוחני שלהם בנוי על בסיס הדמויות שנעות על הקיר, שזה בסך הכל צלליות. אחד האסירים באיזשהו שלב משתחרר מהכבלים שלו, וכשהוא מגיע מחוץ למערה, הוא לא יכול לראות שום דבר, כיוון שהוא מורגל לחושך, והוא צריך להתמודד פתאום עם אור יום, אבל לאט לאט הוא מתרגל לאור, הוא יכול להתבונן מסביב, והוא רואה שלמעשה מדובר פה באנשים לא צלליות, והוא יכול להביט ולראות את הטבע, ציפורים, גרמי שמיים בלילה, עצים, הוא יכול להבחין גם בצל שלו עצמו. הוא מחליט לחזור למערה כדי לספר לשאר האחרים על נפלאות העולם שבחוץ ולשחרר אותם, אבל כאשר הוא חוזר למערה, שוב הוא לא יכול לראות שום דבר, כי העיניים שלו כבר התרגלו לאור השמש, והם לא יכולות לראות בחשיכה. אז האסירים האחרים לועגים לו וטוענים שהוא התעוור. הוא מנסה להסביר להם על העולם שבחוץ, אבל הם מבטלים את דבריו בזלזול. האסיר שיצא לאור מתעקש, מנסה להאיר את עיניהם של חבריו הכבולים, אחרי מחליטים שאם מישהו ינסה לשחרר אותם מכבליהם ולהוציא אותם מן המערה, הם ירצחו אותו כדי שלא יתעברו בעצמם. האיש יצא מהמערה, רואה את המציאות, חי את הדברים כפי שהם ולא את הרעיונות, לא את הדימויים שלהם. האיש הזה שיוצא מהמערה הוא סוקרטס לצורך העניין לפי המשל של אפלטון, ולנסות להשיג התאמה בין הרעיון המושלם לבין המציאות זה דבר אחד, פרפקציוניזם זה גם כבר דבר נוסף, זה השלכה של זה במידה מסוימת. פרפקציוניזם זה כבר לא ריאלי. אתם בוודאי רואים את הקישור שאני עושה פה, זה להישאר ברעיון ולא במימוש שלו. אז אני גם מניח שאני לא מחדש לכם שפרפקציוניזם משבית, או מוביל לדחיינות, כי אם משהו לא יוצא כמו שראיתי בעיני רוחי, אז שביעות הרצון שלי נפגעת. אני חייב שזה יהיה כמו הרעיון, אבל פה הפרדוקס, כיוון שזה לעולם לא יהיה כמו הרעיון, כי כמו שאמרנו, יש תמיד פער בין הרעיון לבין המציאות והמימוש בפועל. אז זה גם משבית, כי אני לא יכול לקדם את מה שבעיני רוחי, עד שהתוצאה אין לא כפי שדמיינתי אותה, ולפעמים אפילו לא עיני רוחי מכתיב איך התוצאה צריכה להיראות, אלא דווקא הדעה של אחרים על התוצאה, או איזושהי מוסכמה חברתית כלשהי, שזה בעצם אותו דבר. אז לפעמים זה גם מוביל אנשים לדחיינות, כי הם רוצים לפעול ולעשות, אבל הם לא בטוחים שהם יצליחו להשיג תוצאה כפי שמדמיינים שהיא צריכה להיות, אז הם דוחים. אנחנו כמעט משלימים דברים, אבל לא מסיימים אותם, כי אנחנו לא בטוחים אם הם מושלמים. יש גם דיון על זה, על מתי מסיימים לכתוב ספר או שיר כלשהו. כי בסוף תמיד אפשר לשפר ולכתוב עוד ולכתוב עוד ולכתוב עוד. אבל באיזה שלב צריך פשוט להפסיק. אנחנו עוצרים את עצמנו מלעשות דברים כי לא נהיה מושלמים מספיק. אנחנו דוחים דברים ללא הגבלת זמן, כי אנחנו לא בטוחים שאנחנו יכולים לעשות אותם בצורה מושלמת. אנחנו דורשים גם שלמות מאחרים, וזה משגע אותם ואותנו, כי זה מוביל אותנו לציפיות מאחרים. הם לא עושים מספיק טוב מה שאנחנו מבקשים מהם. וכמה פעמים שמעתם או אמרתם לעצמכם את המשפט, אל תצפה שהיא תסיים בקרוב, היא פרפקציוניסטית, או הבוסית שלי תובענית, כי הכל חייב להיות מושלם. או הלוואי והייתי מושלם כמו זה וזה, לא משנה מי. אני שומע סוג של קורטוב של הערצה. רבים מאיתנו לימדו אותנו להיות מושלמים, או להיות, שצריך להיות מושלמים, להיות בן או בת, זוג מושלמים, תלמיד מושלם, מורה מושלם, עובד מושלם, שכן מושלם, שכן מושלם, או אזרח מושלם. יש אנשים שמבזבזים כמות עצומה של זמן ואנרגיה בעשיית דברים לכאורה מושלמים, כי להיות מושלם זה טוב. אמרו לנו שזה משהו שכולנו צריכים לשאוף אליו. זה מציע לנו סטנדרטים על פי ציפיות, איך להיות בני משפחה, איך להיות חברים, איך להיות אזרחים טובים, אבל מהי שלמות שהפרפקציוניזם הזה מכוון אליה? אם אנחנו נבחן את זה, אנחנו נראה שתפיסת השלמות שלנו מבוססת בעיקר על דעות של אחרים. איך אנחנו נוכל להיות מושלמים אם אחרים לא חושבים כך? אנחנו עשויים לחשוב שמה שעשינו היה מושלם עד שמישהו לא יסכים. ואז זה לא מושלם. מי קובע פה את הסטנדרט? האם אנחנו באמת יכולים להיות מושלמים? אנשים מתאמנים כדי לקבל גוף מושלם. אבל אז לכאורה הוא מאבד את היופי והחוזק שלו שמזדקנים. ואז מה הנפש? חובה, רגשות שליליים שתסכול, עצב, אולי דיכאון. אותם פסלים שהזכרתי ביוון העתיקה, שימו לב שתמיד זה כביכול דמות של אידיאל יופי. אוקיי? שזה שאול לצורך העניין מהאלים. אז המרצים למשל יכולים לעשות כל מה שאחרים רוצים כדי להיות חבר מושלם לכולם, ובכל זאת יהיה למישהו מה להגיד.
וימצאו סיבה לא להיות מרוצים מכם, גם אם אתם מרצים. אפשר להיות בני זוג מושלמים, אבל בני או בנות הזוג שלנו לא יחשבו ככה. אף אחד מאיתנו לא חווה חיים מושלמים, לא משנה כמה אנחנו עשירים, לא משנה כמה אנחנו בריאים, לא משנה כמה אנחנו חכמים. אנחנו לא יכולים לברוח ממחלה, זקנה, צער, השפלה, כאב או מוות, ובטח שלא דעות של אחרים, שבסוף זה מה שקובע את הסטנדרט, לא אנחנו. אם החיים או המציאות נמצאים תמיד בשינוי, איך אפשר שתהיה שלמות בטבע? הרי אי אפשר להיכנס לאותו נהר פעמיים, כי נהר כבר לא אותו נהר, ואני כבר לא אותו אדם שנכנס אליו לראשונה, נכון? אז השינוי הוא מתמיד, רק מה שנצחי ולא משתנה הוא מושלם. דהיינו, הטבע עצמו או האל אם תרצו. לכן לכאורה אין שלמות בטבע. וכמו שמרקוס אורליוס כותב לעצמו בספר 12 של מחשבות לעצמי, חשוב כי עוד מעט לא תהיה ולא כלום ובשום מקום. הוא הדין אף לכל מי שתראהו כעת ולכל החיים עתה. הן מטבעם נועדו כל הדברים להשתנות, להתהפך ולגבוע בעבור שאחרים יתאבו בעונתם. זאת אומרת, מרקוס אומר, הכל שינוי. אז האם משהו יכול להישאר מושלם כפי שהוא אם הוא משתנה? אם הוא מושפע מסביבתו? אחת הסיבות שהסטואים טוענים שצריך לשאוף להיות כמו האדם החכם, אבל אף אחד לא באמת יכול לטעון שהוא אדם חכם. כי כדי להיות חכם סטואי צריך ממש שיפוט מושלם ללא דופי, ללא טעות. אז הם היו ריאליים, הם הבינו, הסטואים, אף אחד מהם לא יטען שהוא חכם מושלם בשיפוט שלו. החכם הוא אדם כל כך רציונלי, שהוא לא טועה, והכישורים השכליים שלו הם מושלמים בשיפוט שלהם. הוא בהכרח יקבל החלטה נכונה לכל פעולה שלו. הוא יקבל החלטה נכונה על כל פעולה שהוא עושה, בגלל שלמות השיפוט שלו. או שלה. לכן הוא גם, או היא, יהיו מוסריים בעלי ללא דופי. אין באמת סיכוי שאנחנו לא נטעה. והסטואים הכירו בזה. אף סטואי שמכבד את עצמו ומכיר במציאות לא טען שהוא חכם בעל כישורי שיפוט מושלמים וחסר טעות. אפיקטטוס אומר את זה במפורש בספר השיחות השני. הוא אומר כך, ומי איפה הוא סטואי כאן? כשם שאנו אומרים על אנדרטה שהיא מעשה ידיו של פידיאס, אם היא הוצבה לפי דרך אומנותו של פידיאס, כך הראו לי אדם המעוצב לפי תבנית הדעות שבהן הוא דוגל. הראו לי אדם חולה והוא חרב זאת מאושר, אדם השרוי בסכנה והוא חרב זאת מאושר, אדם על סף המוות והוא חרב זאת מאושר באלוהים. הראו לי אותו. אני נחשף לראות סטואיקן, אבל אין אתם יכולים להראות לי אחד המעוצב כסטואיקן מושלם. הראו לי איפה אחד שהוא בדרך להיות מעוצב כסטואיקן, אחד המציג רגליו על הדרך הזאת. היטיבו איתי. כלום סבורים אתם שאתם צריכים להראות לי את זהוס ואתנה, מסי ידיו של פידיאס, עשויים שן וזהב? מה הוא אומר פה, אפיקטטוס? הוא אומר, השלמות היא מצויה בפסל שלא זז, בדימוי. היא לא מצויה באדם המציאותי. וגם הסטואי, הוא אומר, אין אחד שהוא סטואי מושלם, אלא רק מציב רגליו על הדרך הזאת. זאת אומרת, הוא מתאמן, הוא בדרך להיות, הוא עובד על זה. שלמות היא בלתי מושגת. גם אם אכן היא תושג באיזה אורך פלאי, היא תשתנה. זאת אומרת, היא לא ריאלית. אנחנו הסטואים בעד ריאליות. הרי רוב השיח של אפיקטטוס הוא לבחון את השיפוטים שלנו כדי שנראה את המציאות כהווייתה ולא נשפוט אותה באופן שגוי. סנקה גם כותב בכמה מקומות, בעיקר בספר שלו על ההשגחה האלוהית, על ההתמודדות עם המציאות. הוא לא על איך לחשוב שאתה חי בעולם מושלם. אז אם אנחנו רוצים להיות ריאליים, יש דרך יותר נכונה. במקום הפרפקציוניזם, אנחנו צריכים לשאוף להיות ללא דופי. ההבדל טמון בהתקדמות שלנו. הפילוסופיה הסטואית היא שיפור לאופי שלנו, אז היא מצריכה התקדמות. בנוסף היא גם מכירה בהיותנו בני אדם שטועים. לכן אפיקטטוס אומר במדריך, באופן זה הגיע סוקרטס לשלמות. בכל העניינים הוא ניתב את תשומת לבו להיגיון ולא לאף דבר אחר. ואתה, אפילו אם עדיין אינך סוקרטס, עליך לחיות לפחות כמי שרוצה להיות סוקרטס. גם אם ננסה, לא נצליח תמיד לפעול רק לפי ההיגיון. את זה יכולים רק האלים. אבל גם אם לא נצליח, אנחנו צריכים לרצות להיות כאלה, לפעול בכיוון. זה מה שאומר פה אפיקטטוס. יש משהו רצוי יותר משלמות. זאת אומרת שאנחנו צריכים לרצות יותר מהשלמות, מדברים שיהיו מושלם. זה ללא דופי. השלמות אולי היא סימן של חכם שאינו קיים, אבל ללא דופי זה סימן של מתאמן. ביוונית עתיקה אומרים פרוקופטון. זה מישהו שהוא מתאמן. מה ההבדל?
שלמות היא מוצר מוגמר, זה תלוי בערכה חיצונית. אם נגיד שמשהו מושלם, אז אם אנחנו נגיד שמשהו מושלם, זה תלוי בערכה חיצונית. אם נגיד שמשהו מושלם, לא יהפוך אותו לכזה, אלא אם כן אחרים מסכימים. ההתנהלות ללא דופי היא דרך חיים. זה תלוי בערכה פנימית. ואפשר להיות ללא דופי וללא הסכמה של אף אחד. אני יכול לעשות את המעשה הנכון, גם אם אחרים לא יסכימו איתי. וגם אם הם לא רואים את זה, וגם אם הם יתנגדו לי. אם עשיתי פרויקט כלשהו, אולי יצירה, נניח כמו פסל של פידיאס, לא משנה, אני חושב שהיא מושלמת, אבל אחרים חושבים אחרת. אז הוא לא. אוקיי? אז הוא לא מושלם. כי ברמת התוצאה, הקנה מידה למושלמות הוא חיצוני, הוא לא פנימי. וידוי קטן. אמנם אני לא אוהב לצפות בתוכניות ריאליטי, אבל אני כן חוטא בצפייה בתוכנית בואו לאכול איתי של כאן 11. מעבר לכך שזו תוכנית טובה, היא מיקרו-קוסמוס של החברה וסוג של צפייה אנתרופולוגית. זה מה שאני אוהב בתוכנית הזאת, היא משעשעת גם. ולא משנה בכל אופן, אפשר לצפות במישהו שמכין או מכינה מנה שתוך כדי טעימה, הוא או היא אומרים מושלם. אבל שהסועדים תואמים, הם אומרים, הם חושבים אחרת. אבל יכולה להיות מנה שהוכנה בהקפדה, עם מינונים מאוזנים, כמויות נכונות, טיבול טוב, אסתטיקה פרופורציונלית מגרה את החושים, ואז יכול להיות שיהיו סועדים שיגידו שהמנה לא לטעמם, אבל אם הם מוגנים, הם יגידו שהיא עשויה היטב, היא עשויה טוב, היא עשויה נכון. הביצוע לא יהיה תלוי בטעמם של אחרים. מושלם אומר שכולם ללא יוצא מן הכלל יצטרכו לאהוב את המנה. אני לא חושב שיש באמת מנה כזאת. אותו דבר ביחס שלנו לאחרים. הוא לא יכול להיות מושלם, אבל אם אנחנו בוחרים לפעול ללא דופי, אנחנו נחשוב איך המילים שלנו ומעשינו משפיעים על אחרים. לוודא שאנחנו פועלים על פי מידת צדק, עושים ואומרים את הדברים הנכונים. לא משנה מה אחרים יגידו, אנחנו עדיין נפעל ללא דופי. להיות מושלמים אומר שתמיד אחרים יראו מה שעשינו ואמרנו שזה הדבר הטוב והנכון. זה לא אפשרי. אי אפשר שכולם יסכימו עם כל מה שאמרנו ועשינו. הפוקוס הוא בהבדל בין ההקפדה שלי לבין הביקורת של אחרים. אנחנו אלה שמציבים את הסטנדרט של להיות ללא דופי. אנחנו לוקחים בחשבון את כל מה שרלוונטי ופועלים. אנחנו מקפידים לחלוטין המעשים שלנו, ולא רלוונטי לנו התגובה של אחרים. אלא אם כן יש בזה משהו ללמוד ממנו, כן? אבל בגדול, זה לא הסיבה למה אני אעשה את מה שאני עושה. אני עושה את מה שאני עושה בגלל שזה הדבר הנכון לעשות. פרפקציוניזם ושלמות מונעים מאופן שבו אחרים מעריכים. זה חיצוני. חיים ללא דופי מונעים מאופן שבו אנחנו מעריכים. זה פנימי. סטוי מתקדם, לא מנסה להיות מושלם, אלא שואף להיות ללא דופי. ולסטוי יש הרבה מה לומר על איך להיות ללא דופי, או לפחות איך לפעול להיות כאלה. אנחנו צריכים קווים מנחים פנימיים, ערכים ואתיקה עם מניעים ללא דופי. זה אומר להתמקד בפעולות הנכונות ולעשות אותם עד הסוף. מה האחרים חושבים? כאמור, לא משנה. השאלה שלנו אם אנחנו פועלים כראוי ולא איך זה נראה לאחרים. דוגמה, כמובן ממרקוס אורליוס מהספר החמישי, חשוב, כי כדאי אתה לכל דבר ולכל פועל לפי הטבע. כלומר, לפעול בגיון רציונלי מתוך הכרה בהיותנו יצורים חברתיים. אז הוא אומר, חשוב שתפעל לפי הטבע. זה מה שאומר לעצמו מרקוס. ואז הוא אומר, ואל תקשיב לכל המגנים אותך ולשיחותיהם, כי אם כל מה שהוא יפה לעשות או להיאמר, תחשוב שהוא ראוי לך. לאחרים יש מניעים אחרים ונטיות אחרות מושלות בהם, ואתה אינך צריך להשגיח בהם. כי אם ללכת בדרך הישרה בעקבות טבעך מיוחד לך והטבע המשותף אשר דרך אחת להם. אז הוא כותב בפורש במרקוס אורליוס, תעשה את מה שנכון. תחשוב שהוא ראוי לך כל מה שהוא יפה לעשות או להיאמר. מה שראוי, בלי קשר למה שאחרים חושבים. זה אומר, לא משנה מה אנחנו עושים, מבשלים מנה לאחרים, מפסלים יצירה, מגדלים ילדים, מתנהלים בזוגיות או שאנחנו לבדנו, אם אנחנו נוהגים בכביש או מגנים על המולדת. צריך לעשות את זה על פי היגיון מתוך ההנחה שאנחנו חיים במשותף עם אחרים בעולם הזה. אני חייב להגיד לכם שזה גם ייתן לכם הרבה מאוד שלווה בחיים. אם אתם תדעו שכל מחשבה, מעשה ובעיקר כל כוונה שלכם מכוונת להיות ללא דופי, גם אם תפספסו, אתם יודעים שהכוונה שלכם טובה, וגם אם התוצאה הייתה לא מוצלחת, אתם תרגישו בנוח עם עצמכם. כי אתם סך הכל מתלמדים, כי כל החיים אנחנו מתלמדים. זה לא נאמר מתוך מקום של לעשות הנחות. טוב, אני רק מתלמד. לא, אלא מתוך מחשבה שהפוקוס על הכוונה והבחירה בעשייה נכונה, לא על תוצאה. פעולות ללא דופי צריכות להיות פעולות מתאימות. כיצד אנחנו נבטיח שהפעולות שלנו נכונות וראויות? רק לדמיין שמעשים שלנו נכונים לא יהפוך אותם לכאלה. אנחנו צריכים לקבוע את הסטנדרטים שלנו, ואנחנו צריכים גם להבטיח שהם הנכונים.
פירוש הדבר שאנחנו צריכים להבטיח שהפעולות שלנו לא יהיו לא נבונות, לא צודקות או מוגזמות או פחדניות. שימו לב, זה ההפך מהמידות הטובות. ולאחד הציטוטים האהובים עליי מסנקה, אמרתי אותו בעבר, אבל תמיד כדאי להגיד אותו, איך נגיע לעצה טובה? הנני להורות זאת. בכל פעם שתחפוץ לדעת ממה לברוח ומה לבקש, שא עיניך וראה את הטוב היותר הנעלה, את תכלית החיים. עם מה צריך להתאים כל מפעל שלנו, כל פעולה שלנו. לא יוכל איש לסדר את פרטי חייו כל זמן שלא נקבע לו את תכליתם הכללית. הצייר אשר צבעים כבר נכונים לפניו לא יעשה תמונה כל זמן שלא יודע מה הוא חפץ לתאר. בזה אנחנו שוגים, שאנחנו נועצים תמיד על חלקי החיים, ולא על החיים בכללם. מי שרוצה לראות חץ צריך לדעת מה המטרה ולהתכוון לפי זה את ידו. עצותינו טועות מן הדרך בעבור שאין המטרה נכונה בפניהם. אין אף אחד מן הרוחות מועיל לנוסע שאינו יודע לאיזה חוף הוא מוליך את ספינתו. רבות פועל בחיינו המקרה כשאנחנו חיים לפי המקרה. אז הוא אומר פה, סנקה, לדעת איך החיים שלנו צריכים להיות. לא להסתכל ולפעול רק על פי שיפוט רגעי של אירוע בודד, אלא לחשוב איך אני מכוון את מה שאני חושב ומה שאני עושה לפי האתיקה הנכונה, לפי איזה סוג בן אדם אני רוצה להיות. ואני ממליץ שזה יהיה בן אדם מוסרי וטוב, ולא רק תכלית קטנה ואישית. כדי להיות ללא דופי, אנחנו צריכים להיות בעלי פילוסופית חיים. אחרת, אינטרסים מנוגדים ויתרונות זמניים ימשכו אותנו לכיוונים שונים. דוגמה, אם הערכים שלכם מצביעים על כך שהשלווה היא חשובה, אז להתרחק מפלפולים וויכוחי סרק שלא הולכים לשום מקום, תהיה קלה יותר. אם אתם לא מסוכסכים והפעולות שלכם יהיו ללא דופי, כאשר הן מכוונות לערכים שלכם. עבור סטואים, חוכמה, צדק, מתינות ואומץ הם הערכים החשובים ביותר. פעולות שמתאימות עבורם זה מה שלא יפגע בסגולות האלה. להיות דופי זה גם משתמש בסטנדרטים הפנימיים. לא צריך אישור חיצוני או אמת מידה חיצונית. רק אלה ותו לא באמת חשובים כשפועלים להיות דופי. האם עשיתי את הדבר הנכון? האם עשיתי כמיטב יכולתי? אלה שאלות שצריכות להישאל. לא האם התוצאה היא מוצלחת או היא לדעתם של מישהו אחר. אפיקטטוס אומר את זה במפורש בסוף ספר השיחות הראשון הפרק השני. הוא אומר, ייתכן שהמעשה הכביר והנעלה הוא מנת חלקם של אחרים, של סוקרטס והדומים לו. דהיינו המושלם. אם כך הוא הדבר, אם מטבענו לכך נוצרנו, על מה זה אין כל בני אדם, או רובם נעשים דומים להם. זאת אומרת, הוא אומר פה, איך זה יכול להיות שלא כולם יכולים להיות מושלמים כמו סוקרטס לצורך העניין? ואז הוא אומר, כי כל הסוסים נעשים קלי רגליים וכל הכלבים כלבי גישוש. מה עליי? הועיל ולא חונכתי מלידה בסגולות נעלות, בשל כך אמנע מכל התאמצות, חלילה וחס. אפיקטטוס לא יעלה על סוקרטס, זה אומר אפיקטטוס בעצמו, כן? אפיקטטוס לא יעלה על סוקרטס, אך אפילו הוא נופל ממנו, טוב לי בכך, שרגע מילון לא אהיה, ובכל זאת אינני מזניח את גופי. אף קרויסוס לא אהיה, ואף על פי כן אינני פוסק מלדאוג לנכסיי. ובקיצור, אין אנו נמנעים ממאמץ בשום תחום, אך ורק מפני שנואשנו מלהגיע בו לתכלית השלמות. שימו לב, אפיקטטוס אומר, לא נגיע לשלמות, אבל המאמץ חשוב, ההתקדמות. אפיקטטוס אומר, אני לא סוקרטס. הוא לא היה אתלטי כמו המתאבק מילון שהוא מזכיר פה, ולא עשיר כמו מלך לידיה קרויסוס. אבל אפיקטטוס לא הזניח את גופו ולא את רכושו. הוא לא כיוון לשלמות של סוקרטס, מילון או קרויסוס, אבל הוא כיוון לחוסר דופי במעשיו. מרקוס אורליוס כותב לעצמו, התחזק ושים לבך בכל עת ובכל שעה למלא חובתך בשלמות, באמונה ובתום, בחיבה יתרה, ברצון טוב וביושר. ממחשבות אחרות שחרר נפשך, ואת השחרור תשיג אם תראה את כל אחד מפעולותיך כאילו הוא האחרון בחייך, ותעשה מעשיך בלי קלות דעת ובלי התרגשות כנגד משפטי השכל, בלי חנופה, בלי נטייה עצמית ובלי רוגז על העבודה אשר נפלה בגורלך. אינך רואה כי מעט הוא מאוד מה שנחוץ לאדם למען יחיה חיים נעימים וטובים גם בעיני האלוהים. הוא אומר פה, אם עושים משהו, עושים אותו כמו שצריך. ואם צריך לעשות משהו, עושים אותו מכל הלב. בלי טרוניה, בלי קלות דעת, ולא משנה מה אחרים יגידו. עכשיו, אני גם חשבתי להוסיף ולהגיד שאם זה נכון לעשות את זה, אז אם עושים משהו, עושים אותו כמו שצריך. אבל כל מה שאנחנו עושים, נכון שזה יהיה משהו שאותו צריך לעשות, ואותו לעשות מכל הלב. אפיקטטוס אומר, תחילה אמור לעצמך איזה מין בן אדם אתה רוצה להיות, ואחר כך כוון כל מעשיך לפי קביעה זו, כמו שסנקה כתב. זה אומר שהכוונה שלנו היא חלק חשוב. אז כל פעולה בעבודה, בבית, בחברה, גם עם עצמנו, צריכה להיות על פי עיקרון של ללא דופי. לעשות נכון. ללא דופי אינה תלויה בתוצאה כמו שלמות, שלמות היא תוצאה. ללא דופי הוא תהליך.
פעולה שהופכת ללא דופי כאשר היא נעשית מכל הלב, וכאשר היא פעולה מתאימה שמתבצעת מתוך כוונה נכונה. אם זה יכול לעשות בכלל, פעולה מושלמת דורשת תרגול. אבל אנחנו יכולים לחיות ולפעול ללא דופי ממש עכשיו. שלמות היא מוצר מוגמר. ללא דופי זה דרך חיים. אז גם אם החיים לא מושלמים, הם טובים. ואז יש דרך איך לשאול את עצמכם, בשביל לכוון את עצמכם לדרך הנכונה. תשאלו את עצמכם האם זה הדבר הנכון לעשות. האם זה היה הכי טוב שיכולתי לעשות? האם זה היה ראוי? האם עשיתי את זה עד הסוף? אם תחזרו על זה שוב ושוב ותיישמו את זה, אני מבטיח לכם שיפור. ואנחנו נסיים בשני ציטוטים קטנים. מרקוס אורליוס כותב, פעם הייתי אדם בר מזל בכל אשר פניתי. אמנם בר מזל פירושו המזל הטוב אשר אתה קוצב לעצמך. מזל אינו הלכי נפש טובים, מניעים טובים ומעשים טובים. יש מפרשים שחושבים שאולי מרקוס אורליוס מתכוון פה לאמירה של הרקליטוס, שאופיו של אדם אינו גורלו ואף ייעודו. תחשבו כמה נכון יותר מה שמרקוס מכוון אליו. הוא משפיע על גורלו ועל המזל הטוב שלו על ידי הלכי נפש טובים, מניעים טובים ומעשים טובים. זה המזל שלנו. המזל שלנו הוא, אנחנו מחליטים עליו. אנחנו קובעים אותו על ידי הלכי נפש טובים, ומניעים טובים ומעשים טובים. וככל שנפעל ונתקדם בפילוסופיה ועשייה ללא דופי, יהיה לנו מזל טוב יותר. פרופסור נתן שפיגל, זכרו לברכה, כתב את הספר שלו על תולדות האתיקה העתיקה. יש לו ספרים על סנקה, על מרקוס אורליוס, עכשיו סיימתי לקרוא את הספר שלו על הספקנות בעת העתיקה. אחד הספרים שלו הוא סוג של ספר כזה, מבוא גדול כזה על תולדות האתיקה העתיקה. זה על כל האתיקה בעולם העתיק, מהומרוס ועד הנאו-פלטוניזם במאה השלישית לספירה. סקירה מאוד מאוד ארוכה, והוא סוקר גם תקופה ארוכה וגם אסכולות שונות בספר הזה. והוא מסיים את הספר כך, וגם בזה אנחנו נסיים. הוא מסיים את הספר שלו כשהוא כותב ככה. ונסיים בדברי מרקוס אורליוס, ששימשו גם מוטו לספר זה. כל עוד אתה חי, כל עוד אפשרי הדבר, יהיה לאיש טוב. אז עד כאן להפעם, תודה שהאזנתם. נשתמע בפרק הבא אם ירצה הגורל. היו בטוב.